לא מבינה איזה אוטו זה. זה סטייל אחר לגמרי. קודם כל, המושבים, הכל אור. והמהירות, איזה מהירות. את רק לוחצת על הגז בקצה השני של העיר. מה איזה מהירות? אני בכלל לא רוצה שיהיה לו רישיון. שפעם אחת חברים שלי קחו את האוטו. למה זה תמיד חייב להיות הוא? אולי קודם לדבר על התהליך, על תרומת זרע. כן, בטח. אז מי מכן נכנסת להיריון? מה, אבל אמרנו שאת. אבל את יותר מבוגרת ממני. חודשיים? אני מתה לראות אותך שמנה כבר. אבל הגנים שלך יותר טובים, את מרוקאית. אז אני אשמין ואת תהיי בהיריון. אני מתקשרת לאימא שלך.